שבת שלום לכולם, פרשת בעלותך, פרשת כל כך עשירה. אנחנו נעמוד על פסוק אחד. בשעה השנייה של יציאת מצרים, בני ישראל הצטוו להקריב קורבן פסח. והנה היו אנשים שהיו טמאים לנפש אדם. הם פטורים להקריב קורבן פסח. התלוננו, ואמרו פסוק כל כך יפה. למה ניגרע ובלתי יקריב את קורבן השם במועדו? השאלה, הם פטורים. אין להם שום עבירה שלא עושים את הקורבן. היה אסור להם לעשות את הקורבן. אבל הם מבינים שמצווה זה לא חובה. מצווה זו היא זכות. ואדם שלא יכול לקיים מצווה, אף על פי שהוא פטור ממנה, הוא מאבד את הזכות הגדולה הזאת. לכן הם אמרו, למה ניגרע? וקיבלו כמתנה מצוות פסח שני. שבת שלום לכולם. אהובה?